יום השני לרכיבה, מתארגנים ליציאה. איפה רוכבים היום? היום ברכס הרילה. ויוצאים מפה, איך קוראים למקום הזה? כפר גובד ארצי. גובד ארצי. כן, כפר גדול יחסית. כפר ענק. ענק, כן. מודרני. זה לא יודע, אבל כפר. חוזרים חזרה, אם אנחנו כבר במעגל, אז כף יד אל כף יד, כף יד אל כף יד. הכוח שאני נותנת לשינה, היא נותנת גם לי חזרה, לא חזק מדי, ואם הגזמנו, אז אפשר להגיד אחד לשני עוד קצת או פחות, קצת עוד, להחזיק קצת, בטן בפנים, רצפת אגן בפנים, קצת כוח. תוך כדי דחיסה, שומרים על הדחיסה ומעלים אותה למעלה, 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 למעלה. נסוף אל עצמנו שוב. פעם שלישית, לפנים. מכאן, למעלה, לעלות למעלה, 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 מבט נהדר, לפתוח. This so this will be in colors, which is Jesus, right? Holding the universe. The ceiling.
מתייחס למעלה, שבעה אגמים קרחונים. שמעתם פעם את המושג אגם קרחוני? כן, בכל מקום שיש שרים גבוהים יש אגמים קרחונים, כי זה בעצם תוצאה של בליית קרחונים. Sorti descali Essa que boa Conenó la nejita, la nejita. Hola, cabrón. כל הכבוד. זוגות זוגות יורדים מהמרומים. Prostora pogledni Čašeta si na pol